וואו וואו וואו, יצאנו באורות. כל הנשים עברו חוויה מאוד מאוד מעצימה. חיבור מדהים שעוד לא חוויתי באף סדנה. ממליצה לכל אחד ואחד לעבור את הסדנה שלי. תחושה שהרגשתי והביאה אותי בעצם להתרגש, זה איך שלי העבירה את הסדנה היום, שבעיניי היא הייתה מלאת תוכן, מלאת מקצועיות, והיא באמת בחרה בעצמה ואני בוחרת בעצמי. אז הערב הזה לי, בחורה צעירה עם המון אנרגיות והמון רצון להטיב, להגשים, לעשות. לא ציפיתי גם לעוצמה כזאת, עוצמה רגשית. הציפה אותנו הן בתאריך הלידה, קוד, הן בתשליך, בכל. אז זה משהו מאוד מאוד מיוחד שאף פעם לא חוויתי. הסדנה ממש הייתה חוויה נהדרת. אז אני ממליצה ליהנות מסדנה כזאת בכל הזדמנות.